אנחנו נתחיל בלהקליד תעודת זהות. כדי להכניס אותה פנימה, האנטר הוא למעשה כוכבית. הוא יבקש מאיתנו פין קוד, שזה למעשה סיסמה, בת 4 ספרות. נכניס אותה עם כוכבית. ואז הוא יבקש לאשר את הסיסמה ושנקליד אותה שוב, 4 ספרות שהקלדנו מקודם, כוכבית בסוף. אנחנו נתחיל בלהכניס תעודת זהות שלנו. אחריה כוכבית. הוא יבקש את הפין קוד, אנחנו נרשום אותו, 4 ספרות, כוכבית, ובעצם ניתנת לנו האופציה או להכניס כסף מזומן בקש אם נלחץ 0 או בכרטיס אשראי אם נלחץ 1. אני בוחרת באופציה של הכסף המזומן, אני לוחצת 0, ופה הוא מראה לי שכרגע יש לי 1.70 שקל בתוך התעודת זהות שלי, ואני רוצה להכניס עוד 2 שקלים. 1, 2. פה הוא מראה לי בסך הכל כמה, ונבחר באופציה של כרטיס אשראי אם נלחץ 1. עכשיו כאן אני רושמת לי בדיוק כמה כסף אני רוצה להטעין. אני רוצה להטעין שקל. אני ארשום 1, כוכבית תיתן לי נקודה, 0, 0. ואז עוד פעם כוכבית. הוא יבקש ממני להעביר את כרטיס האשראי ולחייב אותו בשקל. אני אעביר את כרטיס האשראי כאשר הפס המגנטי הוא לצד ימין. ועכשיו הוא מחייב אותי. זהו. נקליד את התעודת זהות שלנו. כוכבית. את הקוד הסודי. ואז ניתנות לי 2 אופציות. הראשונה, 0 פרינט, 1 קופי. אני בוחרת בקופי. לחצתי 1 והוא פותח לי את המכונה. עכשיו אני יכולה לצלם. דברי. כשסיימנו לצלם אנחנו נלחץ על סולמית והוא ירשום לי end. ככה הוא יודע איך בכלל לגשת למכונת הצילום. לפני שנבצע כל עבודה שהיא במכונה, נלך לכפתור clear all. נלחץ אוקיי, והוא יתחיל לנו בעצם מהבסיסי, הפסה רגיל. איך לצלם דופלקס? אנחנו נשים פה את הדף עם הפנים כלפי מעלה. נלחץ כאן בדופלקס, more, 2 to 2-sided, אוקיי, ונצלם. איך לשלוח מסמך להדפסה? נלך לקובץ הדפסה, אישור, נכניס את מספר תעודת הזהות, אחריה Enter, ואז יופיע לנו על המסך שהמסמך נשלח להדפסה. אפשר ללכת למדפסת עכשיו. נמשיך להדפיס במדפסת שלנו. נקליד את מספר תעודת הזהות, כוכבית, את הקוד הסודי ואחריו כוכבית. אני אבחר באופציית הדפסה 0. כאן הוא נותן לי, הוא מראה לי את כל המסמכים שנמצאים פה, ואפשר לזוז עם מכה 8 למטה או 2 למעלה ולבחור את המסמך שאני רוצה להדפיס. אני רוצה להדפיס קובץ אקסל, אני אבחר אותו בכוכבית.
כאן הוא מראה לי את היתרה של הכסף שנשארה לי וכמה זה יעלה לי, והוא מתחיל להדפיס.